תוספות חמצן אשר ישתחררו באופן אוטומטי במקרים של ירידת לחץ אוויר. במקרה כזה יש למשוך במשיכה כלפי מטה ולהצמידה לפנים כשהיא מכסה את האף, הפה וסרט הגומי סביב הראש. התאימו את המסכה למידותיכם ונשמו בחופשיות. החמצן ממשיך לזרום גם כאשר השקית אינה מתנפחת. אם נוסע איתכם ילד או אדם הזקוק לעזרה, לבשו תחילה את המסכה שלכם ורק אחר כך תעזרו לאחר. מתחת למושב או בין שני המושבים נמצאת חגורת הצלה מתנפחת. בשעת הצורך יש להוציא את החגורה ממקומה ולקרוע את שקית האריזה. לבשו את החגורה מעל הראש והשחילו את הידיים מבעד לרצועות. התאימו את החגורה למידותיכם. בפתח המטוס נפחו את החגורה במשיכה בלשוניות האדומות. אם החגורה אינה מתנפחת, נפחו אותה בנשיפה בצינוריות הניפוח. החגורה מאוזרת בפנס ובמשרוקית. במטוס שלנו 8 יציאות, 4 דלתות בכל צד של המטוס. היציאות מסומנות באופן בולט. אנא עטרו עתה את היציאה הסמוכה למקום מושבכם. זכרו שיכולה להיות מאחוריכם. ברצפת המטוס מותקנת תאורת חירום שתוביל אתכם אל הפתחים המסומנים אשר נפתחים בידית ומצוידים במגלשת בידוד מתנפחת. במקרה של נחיתת חירום ובהנחיית הצוות, עליכם לעבור לישיבה מוגנת. מידע על התנוחות המומלצות ומידע נוסף